השנים חלפו, אבל הזיכרון ממריו המטריד, הגבוה, הצמא לדם, לא עבר לי מהראש. אני ידעתי שאני צריך לעשות עם זה משהו, אבל פשוט אני אף פעם לא ידעתי מה לעשות, כאילו מה אני יכול לעשות מול בינה מלאכותית. ואז פתאום כמה שנים חלפו, ואז צלצלו לי בדלת. אני לא ראיתי את הדבר, אבל ראיתי חבילה למטה. זאת הייתה חבילת הוראות נחמדה, אבל מה שזכרתי לא היה אותו דבר. היה שם את ההוראות של המשחק, אבל יחד עם זה הגיע סרטון מפחיד. אני ראיתי ילד נהנה מהמשחק, אבל הוא עבר את אותו דבר שאני עברתי. אז אני ראיתי אותו חווה בדיוק את מה שאני עברתי. אז הראו לי איך בעצם לעשות את זה, איך בעצם להתחבר יחד איתו ולנצח את הדמות המטופשת הזאת. בעצם לחבר את שתי המשחקים ואת שתי הקלטות ביחד. עשיתי זאת, מיד עשיתי את זה, ואז ראיתי את הרוח יחד עם הרוח שלי. אני ידעתי שאני לא לבד הפעם, אני יכול לנצח אותה אחת ולתמיד הפעם, אבל אני ידעתי שזה לא ייגמר, והדלת נסגרה עליי במציאות, וזה מה שאני זוכר משם מאז. אוקיי, פרק 5 יצא ממש בקרוב.